ערב טוב לכולם, ברוך השם זכינו לחזור מארץ הקודש לנחר ואנחנו חוזרים לסדרה שלנו, התחלנו אותה לפני הנסיעה שלי לארץ, אורחות צדיקים, עשינו את כל ההקדמה, מי שזוכר, היום זה שיעור מספר 2 בסדרה, השער הראשון זה שער הגאווה. נדבר היום בענייני גאווה, השיעור הבא יהיה ענווה, אחר כך יש בושה, כל פעם נושא שמידה רעה או חולי רוחני מסוים שיש לאנשים, איך לתקן אותה, מה חומרת הדבר, כדי שאנשים יבינו, כמו שאמרנו בהקדמה, שהתכלית האמיתית היא לתקן את המידות. אם באת לחיים כל החיים ולמדת תורה ושמרת מצוות ונשארת אותו אדם עם מידות רעות, לא עשית הרבה. לעומת זאת, אם לא הצטיינת הכי הרבה בלימוד או אפילו בשמירת המצוות, לא היית מידת חסידות. שמרת, אבל תיקנת את כל המידות, הרווחת כבר יותר. זאת אומרת, כל המטרה של הלימוד ושל המצוות, כמו שדיברנו, אם אתם זוכרים בסדרה פסיכולוגיה של המוח והנשמה, זה כדי להכשיר אותך לתיקון המידות. כדי שתקן את המידות ותהיה אדם השלם. ואם לא, אז לא הרווחת הרבה, אז נכשלת בכל התכלית של החיים שלך, כן? אומר לך אורחות צדיקים, השער הראשון נדבר על מידת הגאווה. ומה טוב שנזדמן תחילה לכל השערים, כל הפרקים שיש בספר, טוב מאוד שאנחנו מתחילים מגאווה. למה? מפני שחיוב האדם להיבדל ממנה. אדם צריך להתרחק מהגאווה שהיא פתח לרעות רעות, הרבה צרות רבות באות על האדם בגלל המידה הרעה הזאת שהיא הגאווה, שמכל המידות הרעות היא בעצם המידה הכי גרועה שיש. ולא ראינו לכזו רעה בכל המידות, כמו שאמרתי. הגאווה היא המטבע אשר פסל המלך הגדול, הקדוש ברוך הוא, והזהירנו עליה בתורתו. הקדוש ברוך הוא הזהיר אותנו בתורה, כמה פעמים, כמה וכמה פעמים, כמה הוא לא סובל את מידת הגאווה. תכף נראה כמה פסוקים, נתחיל להבין. כמו שנאמר בספר דברים, פרק ח' פסוק י' א', ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך, כי הגאה ישכח את יוצרו. מי שגאה, מה יש לו עכשיו? מי ברא אותי, מאכיל אותי, אני חייב לו? זה לא מעניין אותו כל כך היוצר. אכפת לו רק מה... כבוד שלו, מהתשומת לב שהוא יקבל וכו'. דכתיב, כמו שכתוב, ובקרך וצונך ירביון, תתעשר הכוונה, כן? בימינו זה מכוניות וכל מיני דברים אחרים, וכסף וזהב ירבה לך, עכשיו שיהיה לך הרבה, ברוך השם תתעשר, כן? ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. באופן טבעי אתה מתחיל לשכוח את השם. ואמרת בלבבך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. בסופו של דבר אתה משתכנע שהכישרון שלך, או התואר האקדמאי שלך, או הלימודים באוניברסיטה, הם אלו שיביאו לך את ההצלחה בחיים. או אבא של אשתך, או אבא שלך, כל אחד הסיפור והאמונות שלו, כן? והתורה ממשיכה, וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. הקדוש ברוך הוא זה שנותן לך את כל הכוח לעשות חיל. עכשיו אני יודע, אתם בטח חושבים, למה? חסר עשירים שהם דתיים, שהם אוהבים את השם, שהם מעריכים, שהם עושים צדקה. א', לא חסר, ברוך השם יש. אבל צריכים לדעת דבר אחד, כל מה שאתה רואה, אם באמת האדם לא היה מתעשר ולא גודל וכו', הוא היה עוד יותר מכיר בהשם. אפילו שאתה רואה אדם עשיר, שהוא עדיין שומר מצוות, והוא כל הזמן אומר, תודה להשם, הכל בזכות השם, מה אני, מה חיי, מי אני, מה אני, כל הדיבורים האלה וכו', הכל טוב ויפה, אז כמובן שזה ראוי לשבח, אבל תדעו, שאם האדם הזה לא היה גודל ורב לכל הבקר שלו, והכסף וזהב, כמו שהתורה אומרת, הוא לא היה מגיע למדרגה של רם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. עכשיו, יש גם דרגות בשכחה. התורה לא התכוונה שתשכח את השם לגמרי. אין השם. מה פתאום? אתה דתי, אתה בא לבית כנסת, אתה מניח תפילין, ודאי שאתה יודע שיש השם.
אלא כשזה מגיע לפרנסה ולעושר, יש טשטוש בהבנה שלך שהכל זה מאת השם. לא 99%, הכל זה מאת השם. אתה עושה קצת השתדלות, מזיז, מנסה, מטלפן, הולך, רץ, פגישה, פה ושם, כל מיני דברים שאתה עושה. הרי ברור שאם השם לא מסכים שאתה תרוויח, לא תרוויח פרוטה. ואם הוא רוצה שתפסיד, אתה תערוג את עצמך ובסוף הוא תפסיד בסוף השנה, מהכיס, כמו שראינו בלי סוף. שאם עובדים, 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 סוף השנה מדווחים על הפסד שנתי של מיליונים. אתה שואל את עצמך, אז על מה הם עבדו כל כך? כל כך הרגו את עצמם, בסוף הם במצב יותר גרוע מתלמיד ישיבה. שישב למד כל השנה, נתנו לו מזכורת $500 לחודש מהכולל. סוף השנה הוא הרוויח יותר מהמנהל חברה הענקית הזאת. שמדווח על כמה מיליונים הפסד בסוף השנה, כן? זאת אומרת, רואים מציאות שאם השם לא רוצה, לא יעזור שום דבר. וזה הבעיה של חלק מהדתיים אפילו, לא? כאן וחומר אלה שלא דתיים, כן? אבל אפילו הדתיים בתוך תוכם אומרים, שיחקתי אותה. בזכותי, מזל שהלכתי לקורס, מזל שלמדתי באוניברסיטה, מזל שעשיתי ככה, מזל שקניתי את הדירה בזמן הנכון, כל מיני כאלה חשבונות סרק, שהם לא מבינים שכל מה שהם עשו, הכל מת השם. בעולם הזה, בענייני כסף, בענייני מגורים, בית, כל מה שצריך, הקדוש ברוך הוא מחליט לאדם. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. הדבר היחיד שזה בידך, זה יראת שמיים, אם להיות צדיק או רשע. כל שאר הדברים, זה השם כבר מחליט לך, למי תיוולד, איפה תגור, תגדל במשפחה ענייה, עשירה, תגדל לחיים של בריאות, חיים של חולי, הכל זה כבר מוחלט מראש, כמו שהגמרא אומרת. ממשיך אורחות צדיקים ואומר ככה, תשמעו טוב. הוא אומר, במלך, מלך, למלך מותר להיות גאוותן או לא? מה אתם אומרים? מלך מותר לו להתגאות? היינו חושבים, אם מלך לא יתגאה, אז למי כן, כן? אומרת התורה, לביל תירום לבבו מאחיו. המלך צריך שיהיה לו ספר תורה בחיקו כל הזמן. עכשיו הוא בדרך למלחמה, הוא בזמן שנסיע בקרקרה, הוא מחזיק איתו ספר תורה. מה הוא צריך ספר תורה כל הזמן? מה? הוא צריך לסחוב עליו ספר תורה כל הזמן? התשובה, לביל תירום לבבו מאחיו. בזמן שהוא ילמד תורה, זה יוריד לו את הגאווה. אם התורה הזהירה אפילו במלך, שאסור לו להתגאות, קל וחומר בהדיוטות, באנשים פשוטים. אם מלך אסור לו להתגאות, איך אדם פשוט מותר לו להתגאות? עכשיו נתקדם. הגאווה מתחלקת לשני חלקים, חזק וברוך. מתחלקת לשני חלקים. האחד, גאות האדם בגופו. יש אנשים מתגאים בעצמם, אם זה גברים, אם זה נשים, מתגאים ביופי שלהם. יש כאלה מתגאים בשרירים, 20 שנה הוא במכון כושר, מפמפם כל היום, וזה ככה, הורג את עצמו, מגלח את הגוף, ללכת ככה בשביל הפעם בשבוע שהוא בא, אני יודע מה, בשבת, הולך בחוף הים ככה, כמו איזה גורילה, והוא מסתכל שאנשים מצביעים עליו, ומסובבים את הפנים, עשית לו את השנה. הוא עכשיו קיבל אוכל לחודש, חודשיים, הוא רגוע. האגו שלו קיבל את האוכל שלו. כמה בן אדם מוכן לסבול ולהזיע וכאבים ושרירים ובעיות ורופאים בשביל כמה דקות פה ושם תשומת לב. זה סוג אחד. יש כאלה מתגאים ביופי שלהם. אם זה גבר נאה, אז מתגאה. ואם זה אישה יפה, אז לא צריך לספר לכם מה הולך היום בעולם הזה, כן? זאת אומרת, הגאוותן שמתגאה בגופו. זה סוג אחד, זכר או נקבה. ויש החלק השני, גאות האדם בחוכמתו, כוונה במעלות שלו, אחד מהנדס מחשבים. בכל מקום הוא דואג שידעו את זה. שלום, קוראים לי קפלוני אלמוני, אני מהנדס מחשבים בתעשייה האווירית. מה זה מעניין עכשיו? אתה מתקשר להזמין וידאו. מה זה עכשיו? למה? הוא לא יכול בלי זה. או הדוקטורים, שבטעות תקרא לו איציק, דוקטור יצחק, אשכנזי בשבילך. מה זה איציק? מה, אני חבר שלך? טוב, ביג דיל, אז לא קראתי לך דוקטור. מה זאת אומרת? אתה חייב לקרוא לי דוקטור. אתה יודע כמה שנים עמלתי בשביל התואר? אולי ישן בלילה אם אתה קורא לו איציק. שומעים?
כן, כל התעודות וזה, אתה רואה על הקיר וזה וכו', אז הוא נפגע מאוד, כן, יש כאלה גם רבנים כאלה. הם לא יקראו לו הרב, או הרב הגאון, או הרב החשוב, או לא יודע מה, הוא לא ישן בלילות, כן. יש גם כאלה, יש כאלה, הם הולכים ככה עם היד, שינשקו להם את היד, זאת אומרת, הם מחכים לזה כל השבוע, לאותו מופע, מופע פומבי. הכל תלוי מה עובר לבן אדם בראש ובלב. יש כאלה, תנשק את היד עד מחר, זה לא מזיז לי, לא מעלה, לא מוריד, לא כלום. להפך, אני מרגיש שזה מטופש. אתה רוצה, אתה מרגיש טוב, תנשק. אבל יש כאלה, תנשק, אם לא תנשק, אני אטיל עליך כללה. הבנת? יש גם כאלה, אל תדאג. אז הקדוש ברוך הוא יודע אם אתה עושה את זה בשביל הכבוד, בשביל הגאווה, או שהבן אדם הוא עכשיו שמח, אז אתה נותן לו להיות שמח, כן? יש הבדל, השם יודע, השם חוקר כליות ולב. נתקדם, נגיע לזה. בעת שתתגבר הגאווה בלב האדם, גם אדם שיש לו ידע תורני, הרבה מהם משוויצים, מה? מה, איך אתה מדבר אליי, ואני חבר שלך, אני למדתי כך וכך שנים, גמרתי שס, ויש כאלה למשל, כשהם באים לאיזה מקום, אז ישר איזה מישהו תמיד דואג להגיד, כבוד הרב, הוא גמר שס פעמיים כבר. אז עכשיו הוא עושה כאילו כלפי חוץ הצגה של שטויות, מה אתה אומר את זה בכלל, אתה מבייש אותי, אבל בלב שלו הוא מתמוגג מנחת. הנה, עכשיו הרב יודע שאני גם כן תלמיד חכם וזה, וגמרתי את כל התלמוד, ואני מרביץ יום ולילה לימוד. זאת אומרת, כלפי חוץ הוא עושה הצגה יפה מאוד, אבל השם יודע שמבפנים הוא מתעלף מרוב נחת. ואם לא יגידו, הוא לא ישן שבוע. איך לא אמרו לרב שגמרתי שס? הוא יתרגל לזה. הרבה פעמים הוא גם ייקח איתו את החבר הפטפטן, זה שיפרסם אותו בכל מקום. נגיד, הולכים לשבת, הוא לא ייקח סתם חבר שקט. הוא ייקח אחד שיפרסם אותו, הולכים לקהילה חדשה. אני לא נעים לי לספר על עצמי. צריך לקחת איתי מישהו שהוא יספר כמה אני גדול, כן? זה אחד שמתגאה בחוכמתו. ויש, אמרתי, כאלה שמתגאים במראה החיצונית. איך נרחיב בזה את הדיבור? בעת שתתגבר הגאווה בלב האדם, אז תמשול על האדם מקוט קודו ועד כף רגלו. היא משתלט עליך מלמעלה למטה. בראשו, בגרונו, שנאמר, יען כי גבעו בנות ציון, ותלחנה נטויות גרון. בנות ציון, בזמנה, לפני 2000 שנה בערך, היו מתגאות. גבעו, הכוונה מלשון גאווה, כן? גבעו. מרגישות גבוהות מהציבור, כן? ותלכנה נטויות גרון. נגיד אישה שיש לה מראה, צורה, גוף, לא יודע מה, פרצוף, אז עכשיו שהיא יוצאת לרחוב, אם היא שמה לב שלא שמו אליה כרגע לב עדיין, מה היא בדרך כלל עושה? איזו פעולה שתסיט את תשומת הלב אליה. היום בימינו עושים רעש עם העקבים, בום, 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 שיסתכלו כולם באופן אוטומטי. פעם היו שמים פעמונים, לא היה עקבים כמו היום, מחוררים את המוח כל צעד וצעד, אז היו שמים פעמונים על איפה שהגרביים, שהייתה הולכת, היית שומע פעמונים, היום שמים פעמונים לכבשים. פעם האנשים היו הולכות עם פעמונים, כן? ולא רק זה, היו הולכות מותחות את הגרון. למה? זה לא מהיום רק שמים לב לנשים גבוהות. כל אחד שהיא אנטנה, ישר עושים אותה דוגמנית. לא משנה, יש לה צורה אלא, ישר דוגמני, למה? 7 מטר גובה. גם אז היה ככה, זה עולם כמנהגו נוהג. איפה כתוב את זה? הנה אני קורא לכם, תשמעו. בנביא ישעיה. מי יודע לפני כמה שנים חיה הנביא ישעיה? לפני 2600 שנה. לפני בית שני. עדיין בדיוק בתקופה של, עשה חשבון, סוף בית ראשון, כן, סוף בית ראשון. אבל שומעים, הוא אומר הנביא, תראו מה, לא היה פייסבוק, לא היה תמונות, לא היה כל השטויות האלה שיש היום, לא יודע, אני כבר לא מכיר את השמות, כל יום יוצא איזה שם חדש. שומעים? יען כי גבעו בנות ציון, הוא מדבר על יהודיות, לא עלינו. ותלכנה נטויות גאון, להיראות עוד יותר גבוהות, כן? היום זה עקבים. היא 1.90 מטר גובה, הולכת קונה עקבים עוד 10 סנטים.
מה את רוצה שכולם יהיו גמדים בעולם? של מה? את כבר גבוהה באופן טבעי, להפך, נעליים שטוחות. עוד יותר. למה? הכל גאווה. הכל מלכתחילה, הכל גאווה. קיבלה מחמאות על זה שהיא גבוהה. וואו, איזה גבוהה, איזה מרשימת. אז עכשיו זה לא מספיק. עוד יותר רוצה. היא חושבת שבסוף היא תהיה 7 מטר גובה, אז עוד יותר. לא, אנשים לא מבינים שלכל דבר, אפילו אם זה כביכול מעלה, יותר מדי מזה, זה כבר נהפך למגרעה, כן? נכון או לא? גם אלה עם השרירים. קצת שרירים, נגיד שזה יפה, בעולם החילוני. יותר מדי, כמו כל אלה שהרגו את עצמם, כבר ממש מגעיל כבר. לא יודע, זה ממש דוחה. אבל יש כאלה שחושבים שזה יפה, וממשיכים עוד ועוד ועוד, עד שבסוף נהיה להם מין כזה גוף שאי אפשר להסביר, זה בכלל לא נראה בן אדם יותר. נראה סתם איזה, אני יודע מה, הרים וגבעות. מובן? אז הוא אומר ככה הנביא, שאנשים האלה שהלכו ככה, השם הניש אותם אנשים חמורים, זה לא צחוק. למשל כתוב בתהילים, למד וב, פסוק י"ב, אל תבואני רגל גאווה, ויד רשעים אל תנידני. על רגל גאווה נענשה בת רבי חנינה בן תרדיון. רבי חנינה בן תרדיון, אחד מ10 הרוגי מלכות, שהעולם עמד עליהם, צדיק יסוד עולם. היה לו בת. גם היא בוגרת בית יעקב, מה אתם חושבים? איפה היא למדה? באלף דלת גורדון? איפה היא למדה? היא למדה במקום של צדיקות. והנה, שימו לב מה קרה לה. תשמעו טוב, נלמד מזה מוסר השכל לחיים. נגזר עליה לשבת בקובה של זונות. מה זה קובה? אוהל. היו שמים אוהלים, ואנשים הולכים לעשות עבירות. מי היה בשלטון? הרומאים. הרומאים עשו בתי מרחצאות, בתי פריצות, קרקסים, אצטדיונים, דרכים, קשרים, כל מה שעשו, כן? כי פעם אחת הלכה לפני גדולי רומי, היא הלכה לפני הגויים החשובים. טראמפ, העוזר שלו, אולי אובמה היה שם גם. ושמעה שאמרו, כמה נעות פסיעותיה של ריבה זאת. איזה יפה היא הולכת. נערה מבית יעקב, חרדית, באבא שלה גדול הדור. גדול הדור מחיים מתים, אז זה צחוק. היא גדלה בבית טוב. היא הלכה לחינוך טוב. דרך אגב, אז לא היו הולכות נשים, לא היו הולכות לבית ספר. עד לא מזמן, לא היה, בנות לא היו הולכות לבית הספר בכלל. זה רק ב100 שנה האחרונות התרבה בעולם. נשים היו לומדות מבית, מהאחים ומהאבא, תורה. דרך ארץ, תורה, כביסה, היו מטפלים בתרנגולים, בכבשים, בפרות, היו עוזרות לגדל את הילדים, חקלאות, כביסה, זה מה שנשים היו עושות. עוד לא שמעו על פמיניזם, עוד לא קלקלו את העולם לגמרי. לכן כל הבנות היו צנועות, מה זה? מה? ושימו לב, מדובר כאן על אחת צנועה מאוד, והיא הלכה ברחוב, והגויים נתנו לה מחמאה, איזה יופי, היא הולכת. כן? ומה קרה לה? דקדקה יותר בהליכתה. הלכה עוד יותר ככה. חשבה שהיא באיזה תצוגת אופנה, כן? ומה קרה לה? שמו אותה באוהל של פרוצו, חטפו אותה, שמו אותה. תאיך עכשיו אחת שהולכת ברחוב, נותנים לה איזה מחמאה, הולכת ככה עוד יותר, פתאום תופסים אותה חמאס, מכניסים אותה בעזה באוהל של פרוצות. לא צריך לספר לכם איזה עונש נוראי זה, זה יותר גרוע ממוות. כל בחורה נורמלית ששאלו אותה מה את מעדיפה, למות או זה, היא תגיד עדיף למות כבר, מה? להיות בידיים של המפלצות האלה? מה אתם חושבים, הרומאים היו יותר טובים? מה? מה הם היו? היו נאצים גמורים, היו חותכים בטן של אישה, מוצאים את התינוק בזמן ההיריון. כאלה אכזרים הם היו. ושמים חתול וטופן גם. זה אני לא שמעתי. אחד מטלתו, שמעתי. שמים חתול ותופרים עם מחשימם. אתם שומעים? בקיצור, טוב, הבנתם, גם בלי החתול, נכון? כבר מספיק חמור, כן? אז מה שקורה זה על זה שפעם אחת היא הלכה בשביל הגויים שהסתכלו עליה, זה היה עונש שלה. תראו מה זה. תראו מה מידת הדין בשמיים. מה יעשו הבחורות בימינו שזה 50 שנה ככה, יום יום? על פעם אחת בחיים שלה שהיא הלכה שנייה, רק שנייה, היא עשתה קצת הצגה לגברים, לגויים.
זה היה העונש שלה. רק להסתכל היום. רק שנייה, הסתכלו עליה. כמובן שחלילה הם היו מציעים לה איזו הצעה מגונה, היא הייתה בורחת משם כל עוד נפשה בה, כן? בת של רבי חנינה בן טרדיון, היא הייתה מדברת איתם בכלל. אבל היא מצדקת בסוף, היא לא... כן. לא, זה משהו אחר, אתה מבלבל עם אחות של אשתו של רבי מאיר, ברוריה. רבי מאיר הלך לחלץ אותה, זה משהו אחר. טוב, בקיצור רבותיי, אז אחד שהוא בעל גאווה, שהוא בחברת עניים, הוא סובל, הוא אלרגי. מה זה כל אלה פה עכשיו? מה הביא אותי לפה? נגיד, הביא אותו לחתונה של בחורי ישיבה. הוא איזה עשיר ככה, יש לו מכונית ונהג ומשרד. איכשהו נכנס, הוא מתחיל לסבול. למה? הוא רואה חתונה פשוטה, קצת מלפפונים מתוקים על השולחן, חלה מאתמול, אוף מחובס ואיזה מרק ככה, נראה כמו מים. הוא כבר בא לו להתעלף. איזה מלפפון חמוד, זה כבר היה, אני אשג, כן? מה נעשה? עניים, אין להם כסף, אז עושים את הכי פשוט שיש מבחינת אוכל. גם האולם לא מי יודע מה. אז איך אומרים, הוא בא בשביל הנימוס 10 דקות ובורח. בוא הנה, למה אתה בורח? בוא, תשמח חתן וקלה, תרקוד קצת, תזיע, מה יש? זה לא בשבילי, זה לא הסגנון שלי. שומעים? הוא לא יגיד מי זה האנשים האלה, אני בזבז עליהם את הזמן, כן? זה לא הסגנון שלי, יש לי סידורים, אני ממהר. אני אמציא משהו. אבל השם יודע למה הוא בורח. למה הוא בורח? הוא לא יכול להיות בחברת עניים. יש כאלה לא יכולים להיות בחברת דתיים, זה עוד עניין. זה כבר כופרים, עזוב את זה. אני מדבר עכשיו על אחד שהוא כן מכבד דתיים. פשוט לא אוהב עניים. לא יכול להיות בחברת עניים. כן? שנכנס לבתיהם, הם שרוכים בעיניו. מה, אני נכנס לפה בכלל. ואף בדבריו ידבר על צדיק עתק בגאווה. אפילו הצדיקים הוא מזלזל. איזה הצדיק הזה, מה יש לו? איזה בית הוא גר? ראית איפה הוא גר? מה, אתה משווה אותו אליי? טיפש, מה, החיים נמדדים לפי איזה בית יש לך? או לפי כמה חוכמה וצדיקות רכשת, כן? וגם ניכרת בעניין המאכל והמשקה ומלבושיו. לובש בגדי משי, בגדים של גויים, מכירים את אלה? כל מיני בגדים גרנדיוזיים, הכל עבודת יד, הכל חייתות. פפיון כזה וכזה, ועניבות כאלה, ואין לו... אני יודע מה... בקיצור, אתה מדבר מילים שכבר יצאו מהלקסיקון. מה זה מנג'טים? מנג'טים. זה היה בימי אנטיוכוס מנג'טים. היום קוראים לזה שם חדש. היום זה קפלינג, קפלינג. חפתים, מנג'טים. מזל שאני עוד זקן, שאני עוד שמעתי את המילה הזאת. הם בכלל לא שמעו אפילו מה זה. מנג'טים. טוב, בקיצור מתקדמים. אז הוא אומר ככה, אז אחד כזה כל הזמן מקפיד מה הוא לובש. אפילו לבריכה הוא בא עם חליפה. מתלבש יפה. עד שאני אחליף לפחות שיראו אותי ככה, כן? ועל זה השם יזהיר בתורה, ולא תלכו בחוקות הגוי. מה אתה מחכה את הגויים? מה זה כל התרבות גויים הזאת? וכתיב, בחוקותיהם לא תלכו. אסור ללכת בחוקות הגויים. כל התרבות שלהם, כל מה שהם ממציאים, כל ההמצאות האלה שלהם, לצערנו הרב, מיד מאוד מחלחלות לרחוב הישראלי. אפילו החרדי. מי שלא מאמין, ילך ברחוב רבי עקיבא בבני ברק ויראה מה הולך שם. תסתכלו קצת בחנויות, תגידו אם אתם מרגישים בבני ברק או בניו יורק. האופנה מחלחלת לכל פינה, לצערנו הרב. אני כבר לא מדבר על האלקטרוניקה, על הסמארטפונים ומחשבים וכל הדברים שיוצאים כל הזמן. שירים. כן, שירים. ואבדיל אתכם מן העמים. אני הבדלתי אתכם, זה חשוב מאוד שאני הבדלתי אתכם מהעמים. מה אתם מתאמצים להיות כמו העמים? אני לא מבין. אני הבדלתי אתכם, עשיתי אתכם VIP, ואתם כל הזמן רוצים לחזור למקום פחות ממה שאני הבאתי אתכם. לא מבין. יש פסוק על זה. אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות נשברים. אני אוקיינוס, בלי סוף מים, עזבו אותי,
הלכו, עשו בורות ברצפה, אולי הוציאו איזה חצי כוס מים, מלוכלכים גם. טיפש, אני נתתי לך את כל העולם ומלואו, אני אבא שלך, אני המלך שלך, אני הכל. בחרתי אותך להיות שלי, נתתי לך תורה, נתתי לך כרטיס לחיי הנצח. מה עשית כל החיים שלך? רוצה להיות איזה שרת. זה ממש, זה כמו שעכשיו, הנסיך ירצה להיות הגנן בארמון. אמר לו, אבא שלו, מה עכשיו לך ולגננות? אתה נסיך, אתה תהיה המלך עוד שנה. רוצה להיות גנן, להשקות עצים ולחתוך את הדשא. יש בושה יותר גדולה לאבא? ומי שיראה מהצד, מה יגיד על אותו אחד? הוא שוטה. הוא צריך הבחנה פסיכיאטרית. משהו אצלו לא בסדר, נכון? נסיך שרוצה להיות גנן או מנקה שירותים. לא חלילה שאני מזלזל בעבודות האלה. כל עבודה כשרה מכבדת את בעליה, מתפרנס בכבוד. גם בלנקות שירותים. אלא מה? יש עדיפויות. אם מנקה שירותים יציעו לו עכשיו להיות נסיך, הוא ודאי היה רוצה, נכון? אדם נורמלי, נסיך, שמציעים לו להיות מנקה שירותים, הוא יסכים? לא. אז כולם מבינים שנסיך עדיף. נכון או לא? יש מדרגות. נתקדם הלאה. בעלי הגאווה, שימו לב, אנחנו עוברים הילוך. להתמקד. שלא תגידו אחר כך הרב אמר. קורא לכם ממקורות. בעלי הגאווה הם מתועבים בעיני השם. מה זה מתועבים? תועבה. מה זה תועבה? כמו צועה. כמו בשירותים, תועבה. בלתי נסבל. בלתי נסבל. מתועבים בעיני השם. השם מתעב אותם. זה יותר גרוע משונא. אתה יודע מה זה? עכשיו אם אדם אומר לך אני שונא אותך, לא נעים. אם הוא אומר לך אני מתעב אותך, זה יותר גרוע משונא. איזה העלבה זאת. שאומר לך אני שונא אותך, נו. אומר לך אני מתעב אותך, או אומר על מישהו אני מתעב אותו, זאת אומרת זה שנאה בלי פשרות. אומר לך בעלי הגאווה הם מתועבים בעיני השם, שנאמר, מה המקור? מה אתה ממציא דברים? תגיד מקור. משלי תת זין, עמוד אי. תועבת השם כל גבל לב. כל מי שמרגיש גבוה מאחרים הוא מתועב בעיני השם. הנה לך מקור. והוא נמסר ביד יצרו. איך שאתה מתגאה, הקדוש ברוך הוא נותן ליצר הרע, לשטן, רשות, להשתלט לך על החיים. ואתה נהפך לאומלל גדול, זה כמו נרקומן. אמרנו, נפלת בסם, זה סוג של סם גאווה. מי שנופל בזה, קשה מאוד לצאת מזה. ראינו כבר אנשים שהגיעו לפרסום, הגיעו למדרגה בארץ, ומאיגרא רמא שקעו לבירא עמיקתא, הקדוש ברוך הוא קבר אותם בגלל הגאווה שלהם. זה מתאבד, זה ירד לשאול תחתית, זה כבר נהפך לבן אדם הכי שנוא בארץ, כל אחד והבעיה שלו, כן? איך זה קרה? שהיית על רב הפירמידה ואתה יורד לכזה שפל? זה השטן, ברגע שניתן, הקדוש ברוך הוא נתן אותך ביד השטן, משתלט לך על החיים, תכף תראו כמה ראיות. והוא נמסר ביד יצרו, כי אין עזר השם עמו, אין לו סייעתא דשמיא. אפשר להתגבר דקה על היצר הרע בלי סייעתא דשמיא? בלי שהשם יעזור לך להתגבר על כל מה שהיום הוא יש, במיוחד בדור הזה. אי אפשר שנייה לשרוד. אחרי אשר הוא תועבת השם, הרי הוא הגיע למדרגה של מתועב, אז השם כבר לא עוזר לו יותר, נגעל ממנו. ואפילו לא נתגעה על שום אדם, לא בדיבור ולא במעשה. אחד כזה בימינו נקרא ענף גדול. נכון? אחד שאף פעם לא מדבר בגאווה, ואף פעם לא מתגאה במעשים. יושב עם העמך, מתנהג כמו כולם, לא משוויץ, לא כלום, אבל בלב, רק השם יודע. בלב הוא אומר, מה לי ולאלה? מי אלה בשבילי? מה? ככה הוא חושב בלב, אבל כלפי חוץ מתבייש, אז הוא מראה את עצמו כאחד העם. כולם יושנים עכשיו על הרצפה, מתארחים באיזה מקום, זורקים מזרונים, הוא אומר, מה אני מה לי ולאנשים האלה, אני יש לי בית יפה, מיטה נוחה, מה אני עכשיו אזרק פה על מזרון? אבל לא נעים לו מאחרים, אז הוא גם עושה את עצמו ענב. אבל בלב הוא בז להם, תראה איך הם חיים. על זה מדובר, לא אחד שעכשיו גם מעיז להגיד, מה אני עושה איתכם פה בכלל? תגידו תודה שאני פה איתכם, תגידו תודה שאני מדבר איתכם בכלל. לא מדברים על אחד כזה. זה כבר עוד מדרגה. אני מדבר עכשיו, תראו מה הוא אומר.
אפילו לא נתגל שום אדם לא בדיבור ולא במעשה. אלא מה? אך בליבו בלבד הוא מתגאה. רק בלב. שזאת אומרת, רק השם יודע מזה. אף בן אדם, הוא לא נותן לאף אדם להרגיש לא נוח בחברתו. נקרא תועבה. אפילו בלב. אפילו אתה חושב בלב, אלה לא ברמה שלי. אם אתה אומר את זה לעצמך. בלב, כן. אלה לא ברמה שלי, אני מבזבז את הזמן שלי איתי. אני חכם וכל אלה מטומטמים. אני עשיר וכל אלה בקושי יש להם מה לאכול. אתה צבוע מהשני, אתה צבוע עם עצמך, אתה לא אמיתי. לא את כל דבר שאתה מסתיר זה אומר שאתה צבוע. צבוע זה שאתה בא, מעמיד פנים ועושה כל מיני הצגות כדי להוציא מהבן אדם דברים במרמה. זה צביעות. אבל למשל, אם אתה לא אומר מה שיש לך בלב, יש בן אדם שאתה לא אוהב אותו. ואתה מסרג אותה, אתה נחמד אליו, אתה מנומס. ובפנים אתה שונא אותו. כן, אבל זה לא אומר שאתה צבוע. זה סתם כללי נימוס. מה, אני אעליב אותו עכשיו, אגיד לו שאני שונא אותו? אז כלפי חוץ, אתה מחייך לו קצת חצי חיוך, וזהו. אתה צודק. יש גם מדרגה כזאת, שלאנשים גדולים, אפילו את החצי חיוך, הם לא ייתנו לרשע, למשל. צריך להתחנף לרשע. מצד שני כתוב, מצד שני כתוב שהשלום גדול השלום. מה, תתחיל מלחמה עם כל רשע? לא תגמור עם זה, כל 10 שניות תצטרך להתחיל מלחמה חדשה, כן? אז תראו מה הוא אומר, תראו. אפילו אין לו גבות אלא בלב, נקרא תועבה. רק בלב. אמרו רבותינו, מסכת סוטה עמוד ד', כל מי שיש בו גסות הרוח, גס רוח, שחצנות, כאילו עובד עבודת כוכבים, עובד אלילים, משתחווה לפסלים, כמוך, אדוני, אותו דבר. שנאמר, תועבת השם כל גבל לב, וכתוב עוד פעם, לא תביא תועבה אל ביתך. מה שכתוב, לא תביא תועבה אל ביתך, הכוונה אלילים. אל תכניס פסלים לבית. עבודה זרה. מצד שני כתוב, תועבת השם כל גבל לב. מי שגאוותן, הוא מתועב בעיני השם, הוא תועבה. רוצה שגאוותן ועובד אלילים שווים זה לזה. אותו דבר, מפה למדו. מילה משותפת, תועבה ותועבה. פה התועבה זה עבודה זרה, פה התועבה זה גאווה. אתה רואה שתועבה היא שקולה. גם אצל שאדם שהוא גאוותן הוא שקול לעובד אלילים. ויש אומרים כאילו בא להריות, כאילו הלכת עם אישה נשואה. הגזמת כבוד הרב. זה שנולדתי גאוותן, ואני יודע מה, אני משתחצן, וזה מה, זה אומר שאני אעשה כאלה דברים, הגזמתם, אתם הדתיים, מכירים את המשפט הזה? אתם הדתיים, איזה הגזמות, נו די, שומעים? אז הוא אומר ככה, כתוב את זה, כי את כל התועבות האלה עשו הגויים האלה והקוץ בם, גויים עשו עבירות מין, כל מיני גילוי עריות, סדום ועמורה, אדם קוראים לזה מעשה סדום. הקדוש ברוך הוא מאס בהם, הקוץ מלשון קץ, ירדו לי מהעיניים, בלשון עברית, סלנג, איך אומרים? ירד לי מהעיניים, יש את הביטוי הזה, נכון? עד היום. ירדו לי מהעיניים, כן? יש אומרים כאילו בנה במה, בנה במה של עבודה זרה, לפסלים גדולים כאלו, כן? ואמרו, כל אדם שיש בו גסות הרוח מתמעט. הסוף שלך יהיה שתהיה עזוב כמו כלב עם כלבת. מכירים כלב עם כלבת? כולם בורחים ממנו, הוא זרוק בפינה של הרחוב, נדבק לקיר. הזנב שלו בין רגליו ומזיל ריר, והאוזניים שלו שמוטות והוא הולך עקום. זה הסוף שלו. אבל הוא פעם היה נובח, משתולל, איך... תראו אותי, אני פה, נכון? אבל זה מתמעט, שנאמר, רומו מעט וראוי, שימו לב, לגדעו כאשרה. אשרה זה עת של עבודה זרה, שהגויים היום משתחווים לזה. התורה אומרת, איך שאתה מגיע לארץ, תגדע את כל האשרות האלה. תוציא אותם עם האדמה, מהשורש, שלא יישאר זכר מזה. למה? היו 7 עמים עובדי אלילים בארץ, עמים מקוללים, הפריזי, היבוסי, הגרגשי, הכנעני, כל אלו. וצריך כל מה שהם רק עשו מקום של עבודה זרה, מן היסוד לעקור את זה. לא להשאיר זכר לעבודה זרה. דרך אגב, גם הכנסיות זה ככה. הארץ מלאה בכנסיות. משאירים את זה. איך מתגאים הממשלה?
ישראל המדינה היחידה שנותנת שוויון, חופש, איך קוראים לזה? פולחן לדת, שוויון בין שלושת הדתות. כאילו שזה כבוד גדול, בושה וחרפה. כל הארץ מלאה במקומות של עבודה זרה, וזה לא מזיז להם בכלל. מילא, אין לנו היום את הכוח לעקור את זה, כי כל העולם יקום עליך. בסדר, אנחנו מציאותיים מבינים. זה חלק מהעונש שלנו. אבל להתגאות בזה? אנחנו מתירים, עוזרים לכם ל... ודאי, מה? אנחנו עוזרים לכם לעבוד עבודה זרה בארץ הקודש. דרך אגב, במקרה ולא ידעתם, הכנסת, למי האדמה שייכת? לכנסייה הנוצרית. חכרו אותה, חכרו את האדמה מהם ל-99 שנה. מעניין אותי מה יקרה שיגמר הליס, שיגמר החוזה. זה כנסייה רוסיה? לא, כנסייה עם בעלת האדמה. כן. נכון, גם פה, חצי אמריקה שלהם. בקיצור, רבותיי, אז אומרים ככה, ראוי לגדעו כאשרה, כמו שחותכים עת של עבודה זרה, ככה ראוי לגדוע אדם גאפתן. שנאמר, איפה זה כתוב? אתם רואים, לא סתם אומרים דברים, הכל בא מפסוקים. בישעיה י' פסוק למד ג' ורמי הקומה גדועים. מי שחושב שהוא גדול, גבוה מעל כולם, יגדעו אותו בסוף. כולם יגדרו. אחד לא יישאר למעלה. ואין אפרו ננער. מי יודע מה זה ואין אפרו ננער? מה אתם אומרים? בתחיית המתים. שהמתים יצאו מהקברים, האפר ינער, נכון? האפר עומד 2,000 שנה שם, 1,000 שנה, 500 שנה, 100 שנה. איך שהמת יצא ויתחיל פתאום לנשום, כל האפר הוא ינער אותו מעליו. זאת אומרת, הגאוותנים לא יקרה להם. הם יישארו בתוך הקבר, לא יצאו בתחיית המתים. זה הכוונה. אין אפרו ננער. והשכינה מייללת עליו. הקדוש ברוך הוא בוכה עליו, תראה מסכן, תראה אותו, תראה אותו, זו מחלת נפש, חולה נפש, תראה אותו, כל דבר, אני ואני ואני, חייבים לי, בזכותי, מי שדיבר עליי, כי הוא כבר מת, הוא לא גמר את השנה, הנה תראה, הוא אמר עליי משהו, הוא מת, זה אמר ככה, הוא מת, זה ימות, זה לא יגמור את שנתו, מרגיש שהוא הקדוש ברוך הוא, כן? זה המחלה של המסכנים האלה, הגאוותנים האלה, ממש מסכנים. אחד פעם אמר, בזכותי העיר הזאת קיימת, הרב זה וזה אמר לי, חייבים כולם לשלם לך מס, בזכותך העיר, עוד הוא מספר על זה בדרשה פעם, כולם צריכים לשלם לך מס, כל אחד מאנשי העיר צריכים להעניק את המעשרות שלו, זה הכוונה. כולם חייבים לי, למה? בזכותי העיר מתקיימת. טוב, מילא, נגיד שמישהו אמר לו כזו שטות, נגיד. הוא כנראה לא הכיר אותו אחד כמו שאנחנו הכרנו. אבל נגיד שאמר לו, אני בכלל לא מאמין שזה היה, אבל נגיד שזה היה. אתם מכירים אדם נורמלי שיגיד כזה דבר בדרשה על עצמו? זכותי העיר מתקיימת, בלעדיי הכל יחרף פה. אנשים מדומיינים, כן? השכינה מייללת עליו. ואמר הקדוש ברוך הוא, אין אני והוא יכולים לדור בעולם. אין, אני והוא, הוא פה, אני לא יכול להיכנס לפה, מצטער. יש כבר אלוקים פה. אלוהים. שמדברים על אלוהים אחרים, צריכים להגיד הם. כי מדברים על מזויף. אבל שומרים את השם, צריכים להגיד אלוקים. אסור להגיד על פסלים של גויים אלוקים. כאילו אתה נותן להם חשיבות. אוקיי. בטח. צריך, אלוהים אחרים צריך להגיד עם היי. אסור להגיד אלוקים אחרים. זה לא לטעות, זה הרבה עושים את הטעות הזאת. אלוקים רק על הקדוש ברוך הוא צריך להגיד עם קוף. כי כתוב לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. את שם השם אלוקיך, לא את האלוהים אחרים, את כל האלילים המזויפים האלה. מעשי ידי אדם ובשר ודם, כן? אין אני והוא יכולים לדור בעולם. אני והוא לא יכולים להיות באותו חדר, חביבי. הכנסת את השחצן הזה, אני לא יכול להיכנס שם, מצטער. תראו מה זה, אתה יכול לפעמים, אתה מזמין אליך לבית איזה מישהו שהוא ידוע כגאפתן גדול, בגלל זה סילקת משם את השכינה.
זה פסוקים מפורשים, זה לא איזה הגזמות או מטאפורות. שנאמר, גבע עיניים ורחב לבב, אותו לא אוכל. אני לא סובל אותו. לא יכול לסבול אותו. להבדיל, לפעמים יש היום אנשים שהם שונאים זה את זה, אז מזמינים אותו לאיזה בר מצווה או חתונה או ברית, אז הוא שואל, הוא יהיה? כן, לא בא. לא, אל תהיה ילדותי, נו, תבוא, נה, הגיע הזמן, נעשה סולחה, לא דורך איפה שהוא בא. לא יכול לראות אותו, מצטער, זה לא תלוי בי, אני רואה אותו, אני בא לי להקיא. נכון, שמעתם אנשים ככה מדברים? מילא אנשים, אין להם הרבה שכל, מדברים ככה, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לך כזה דבר. חס וחלילה, יכול להיות שזה עלינו מדבר. מה, אנחנו נקיים מגאווה? צריכים מאוד להתאמץ שכן נהיה נקיים מגאווה, ואנחנו משתפרים ברוך השם ומשתדלים, אבל ייתכן שאנחנו אפילו לא עברנו את הקו האדום עדיין. ואם לא עברנו את הקו האדום, אז עלינו הוא מדבר. שאם אנחנו נבוא למקום הוא יברח. מי כאן רוצה להיות בעל תואר כבוד, מסלק השכינה? תאר לך שהיה לך עכשיו על המצח שלט. אתה לא שולט בזה, זה הקדוש ברוך הוא מדליק את זה. מכניס את השכינה, מסלק את השכינה. מכניס את השכינה בירוק. מסלק את השכינה באדום. וכל פעם זה משתנה. נגיד שהיית עושה תשובה ומתחזק בענבה וזה, זה היה נהפך לירוק. מכניס את השכינה. רק היית קצת מתחיל להשתחצן, להתגאות, קצת מפסיק ללמוד תורה ומוסר, מתחיל להשתלט על אנשים, מי הם בכלל? אני, בשבילי נברא העולם, כן? מיד זה נהפך למסלק השכינה. איזה בושות? אתה בא למראה, וואו, התחלף לאדום. בושות גדולות, כולם רואים. עלינו, רבותיי, עלינו, לא לחשוב, זה ההוא והאי וההוא. אתם מכירים את זה בדרשות שהרב מדבר על קמצן, פתאום מסתובבים על איזה מישהו. שומעים או לא? היום ראיתי בדיחה, שני קמצנים, התערבו על 20 שקל, מי צולל יותר הרבה זמן. והמשטרה כבר הודיעה למשפחות על האסון. קיצור, כל אחד לא יצא כי פחד להפסיד 20 שקל, שניהם תבואו. מהפחד להפסיד 20 שקל, כן? טוב, נתקדם הלאה. אז גבע עיניים ורחב לבב, אותו לא אוכל. אמרו, אמן די יאיר, אחד שהוא יאיר, גאפתן. אפילו האינשי ביתה לא מתקבל, אפילו הננשי ביתו הוא לא מתקבל. הרבה פעמים אתה בא לבית של מישהו, אתה רואה אשתו והילדים שלו לא סובלים אותו. אתה מדבר עם האישה, איפה בעלך, מתי הוא יבוא? היא לא, אין לך חשק לענות אפילו, אתה מתקשר בטלפון, הילד אפילו לא לחפש אותו, לא מעניין אותו. שום כבוד אין. אבא אומר איזה משהו בשולחן שבת, הם קמים כולם, הולכים, זה למטבח, זה עולה למעלה, זה נרדם לו על הקורסה. כבוד מינימלי אין אפילו, שאנשים זרים נותנים. למה זה? שימו לב רבותיי. לפעמים זה מקפדנות, לפעמים זה בגלל שהוא קריזיונר, לפעמים הוא משפיל ומענה אותם, ולפעמים הוא פשוט גאפתן. כל היום משתחצן והם כבר לא נעים להם כבר, לא רוצים להיות בחברתו. אפילו על אנשי ביתו הוא לא מתקבל. שנאמר, חבקוק, פרק ב' פסוק ה', גבר יאיר לא ינווה. ינווה זה לשון נווה. מה זה נווה? בית. זאת אומרת, הוא לא יזכה לבית בריא, לא יזכה לבית. גבר יאיר ולא ינווה אפילו בנווה שלו, בבית שלו. אין לו שלטון על הבית. למה? מורדים בו. על זה נאמר, אויבי איש, אנשי ביתו. לא עלינו, זו כללה נוראית. כי אם האויבים שלך באים מבית, וואה, אז אתה באמת בצרות. כי אפילו האויבים שלך האחרים, מה אומרים? תראה, המשפחה שלו מורדים בו. מה אתה רוצה מאיתנו? הבן שלו נגדו. הבן שלו מלכלך עליו. הבן שלו מדבר בתקשורת נגדו. אז מה אתה רוצה מאיתנו? זאת אומרת, הנזק שהבן שלך עושה לך יותר גרוע מאלף אויבים. כי אלף אויבים שמדברים, אז כולם אומרים, טוב, תראה, מקנים בו, זה שכנע את זה, חליסית את כולם וכו'. שומעים? אבל אם הבן או השניים או שלושה בנים שלך מדברים נגדך, בגלוי, או
דוד המלך עבר את זה עם אבשלום, בגלל אשת יפת תואר, גם היה לו הרבה, הוא סבל הרבה מהילדים שלו. שומעים? הגאווה מביאה לידי רדיפת ממון. בלי כסף, איך תממש את הגאווה שלך? אם אתה עני מרוד, אין לך אפילו מקום לגור, אתה יכול להתגאות על מישהו? אתה יושן ברחוב, במדרכה. על מי בדיוק תתגאה? אז יש לך את התאווה של הגאווה. אבל הדרך היחידה שתוכל באמת לשלוט, זה אחרי שיהיה לך כסף, נכון? אז ממילא הרדיפת ממון זה דבר שהוא חובה אצלו, כי אם לא יהיה לו ממון, הוא לא יוכל להשתלט על אף אחד. וראינו מקורח, קורח שהיה האיש הכי עשיר בעולם, ראינו מה קרה לו. הוא השיג את כל הממון והלך ומרד במשה ובהשם, כן? לקחת בכוח גדולה שלא ניתנה לו מן השמיים. סוף דבר, שימו לב, סוף דבר, כל המקשט את גופו כדי להתגאות, הרי זה שוכח את השם ברוך הוא. אין כזה דבר שלא תשכח את השם. ככה שם כל מיני דברים יפים, בגדים, זה משוויץ בבגדים שלו. מותר להתלבש יפה כל עוד זה לכבוד שבת, לכבוד איזה אירוע, אבל להשוויץ אסור. ולא יחוש על המצוות, זה גורם לך להתרשל במצוות. מה אני חושב שלי זמן למצוות? בגדים, שופינג, נעליים, פפיון, עניבות, זה הראש שלו, כן? לקשט את גופו הקלה, הוא מתמקד בגוף שלו, שבמילא עוד מעט התולעים יאכלו אותו בקבר, כן? אשר אחריתו רימה, רימה ותולעה, זה התולעים, כן? מקשט את גופו קרוב לזימה. אנשים שמתקשטים הרבה, אתה יודע עליהם שהם פגומים בעריות. ואתה רואה גבר, שרירים, שיזוף, בלורית, כל מיני קוקו, אני יודע מה, תכשיטים, עגילים, כל מיני בגדים, זה אין מה, לא צריך לשאול בכלל. זה ידוע שהוא פוגם עם נשים. אין פה שאלה בכלל. כי זה כבר נהפך לו לדרך חיים. כל הזה, הכל אצלו, עקועים, עניינים, לא יודע מה. כל זה, זה בשביל העריות. גם אצל נשים. אתה רואה אותה כל היום, דיאטות, מכון כושר, כל זה, של מה כל זה? לגרות את הגברים ואת היצר הרע כדי לעשות עבירות. אז הוא מתקשט, כן? וגם האישה שהיא מדלקת את ליבם של הגברים ומכניסה עירורים בליבם, ובזה עונשה גדול מאוד. היא רוצה, איך אומרים, למשוך תשומת לב. והיא נותנת מכשול לרבים, והלא אסרו חכמים אפילו להסתכל בבגדים של אישה צבעוניים שתלויים על החבל. היום יש כבר מייבשים וזה, אבל עדיין בארץ יש אנשים תולים על החבל כביסה. עכשיו איזה שכן בא למרפסת, פתאום רואה את הבגדים של אשתו של השכן, ממולו. כל מיני דברים אינטימיים וזה, הוא מסתכל שם, מתחילים לו עירורים. הוא מכיר את האישה, זה עבירות חמורות מדאורייתא, זה לא צחוק. זה אשמתו לא... או אשמתו? אשמתו. אבל אסור לו להסתכל, מה הוא הולך להסתכל? מה הוא הולך להסתכל, כן? אז היא גם, היא תצא לרחוב, אז הוא יחפש אותה. אז מה זה, אשמתה גם כן? אלא מה, כמובן שאם יש דרך לא לעשות את זה, ודאי שעדיף. אפשר להחביא את זה ולשים איזה מחסום, ודאי, כן? לא לתת מכשול לרבים. אבל בעיקרון, עיקר האשמה זה עליו. שומעים? זאת אומרת, העונש הוא קשה מאוד. ועוד הגאווה מביאה לידי תאווה. גאווה מביאה לידי תאוות. הוא מתאווה לכל דבר. הוא מתאווה לבגדים יקרים, לבתים, בימינו למכוניות, אז בזמנם היה לסוסים יקרים. כל דבר גבוה הוא מתאווה אליו, ויחמוד אותו. הוא רואה מישהו קנה איזה משהו, אין לו מנוחה עד שהוא גם יקנה. לפעמים הוא מציע לו כסף, כמה עלתה לך הניבה הזאת? כך, הנה, אני אתן לך עוד $10, תמכור לי אותה. למה? אולי יכול בלי. כן? ראיתם אחד ממציא איזה משהו בארץ, למחרת כולם כבר מתלבשים ככה. כולם מחכים אותו. ככה זה כל הארץ. וכי מעט בעיניו מה שיש לו, מה שיש לו אף פעם לא מספיק. וכן? ועוד הגאווה גורמת שאין לו סבלנות לבריות. לא סובל אף אחד. זמננו עוזל, אני רק רוצה להספיק את זה, כן? אין לו סבלנות לאנשים, זה טיפה, זה אני, זה כשהבנה, זה איתי, זה ככה, זה לא, זה מכוער, כל אחד יש לו מה להגיד, כן?
שמה יאמר אדם, עכשיו מדברים לצד ההפוך. כיוון שגאווה היא מידה רעה כל כך, אפרוש ממנה ביותר. אני אתרחק מהגאווה. מה? לא אוכל בשר, לא ישתה יין, לא יישא אישה, לא יישב בדירה נאה, לא יתלבש בגדים נורמליים, אלא ילבש שק וצמר, בגדים קרועים, מלוכלכים, לא יתרחץ, ישתמש בדברים שבורים, לא ילחץ פניו ורגליו, עד שהגוף שלו נהיה שחור מלכלוך. פעם אחת הייתי באיזה עיר בארץ, לפני 20 שנה. אמרו לי כל מיני צעירים שוטים בטט, בואו תראה איזה צדיק יש פה. לא יודע איך התגלגלנו לבית הזה. באתי לשם, אני רואה אחד, מינימום שנה הוא לא התרחץ. הולך יחף, הרגליים שלו מרוב שהן נהיו נפוחות ויבושות, אחד שהולך כולם יבלת אחת ענקית. הבגדים שלו, הציצית, הכל, הכל היה שחור משחור, שיער שומני, כאילו שפכו עליו בקבוק שמן, זקן מלוכלך, כבר נהיה חום כבר, לא יודע איך לתאר לכם את הלכלוך של אותו אחד. אומרים לי, זה צדיק יסוד עולם. עכשיו אני, לפני 20 שנה עוד הייתי צעיר, כן? משהו בתוכי אמר לי פה, משהו פה לא כשר. מיד שאלתי את הרב, אומר לי, ודאי. כל התנהגות קיצונית מוזרה היא ההפך מרצון השם. אנשים שעושים את הדברים האלה וזה, זה לא הדרך. אף פעם לא ראינו את גדולי עולם מתנהגים בכזו מוזרות. אף פעם לא ראית את גדול הדור הולך יחף ברחובות עם בגדים קרועים, מגדל שערות. עכשיו הייתי בארץ, נתתי דרשה באיזו ישיבה, היה שם איזה אחד נזיר. אמרו לי, זה נזיר. חשבתי לעצמי, נזיר, מה נזיר? פתאום, הוציא את הכובע, אני רואה על הראש שלו, ככה אולי, לא יודע, איזה 10 מעגלים של שערות. זאת אומרת, השער שלו נופל על הרצפה כבר. עד לרצפה! אולי 20 שנה לא חתך צערו. כולו משומן, מודבק כזה עם גריז, זה נראה כמו תרבוש. ממלא את הכובע. יש גם כאלה, מה נעשה? אדם, אף אחד, לא ראינו אצל החכמים, החכם בן ציון, רב אלישיב, רב שח, רב עובדיה, כל גדולי עולם, החזון איש, אף אחד לא התנהג בצורות מוזרות. כל פעם שממציאים אופנה חדשה בעולם הדת, אף פעם אל תיפול בפח. עד שלא תראה, גדולי הדור גם כן עושים את זה. זה הדרך לדעת. אומרים לך, בוא, יש תכלת, ציציות, מצאו דג חילזון, תראה ציציות כחולות, תגיד, אין שום בעיה. ביום שאני אראה את רב חיים קניאבסקי, או את רב עובדיה, או את הרב אלישיב, או את הרב בן ציון אבא שאו, אחד מהם הולך עם הכחול, מיד אני אשים כחול. יגידו לי, בשמיים, מה שמת כחול? זה סתם, זה לא דג חילזון. מכילה, אני ראיתי את הרב קניאבסקי שם, גם אני שמתי. תשאלו אותו למה הוא שם. אני למדתי ממנו, הוא גדול הדור, לא? ויהיו עיניך רואות את מוריך, כתוב. הוא המורה שלי, למדתי אצלו בילדותי. הוא הרב שלי, הוא הגדול הדור, למדתי ממנו. אבל כל עוד לא ראית אחד מגדולי הדור עושים את זה, אל תתקרב לזה. זה לא משנה עכשיו שזה דרשן מלהיב את האנשים. או שאחד שטוען שהוא יודע שזה, שביום שגדולי ישראל ילכו עם זה, גם אנחנו נעשה. זה הכלל. והשתמש, הוא אומר, אני לא אתרחץ, אני... אחד כזה נקרא חוטא. קודם כל זה חילול השם. א', סירחון, זה מביא לחילול השם. ב', בגדים לא נקיים, אנשים נגלים, אומרים, מה זה, זה הדת? ככה צריכים להיראות? גם נזיר צריך להביא קורבן לחפר על הנזירות שהוא בחר לעצמו. בעזרת השם. אמרו חכמים, ומה זה שלא צייר את עצמו אלא מן היין נקרא חוטה, סך הכל לא שותה יין. רוב האנשים לא אוכלים צימוקים או גרעינים וזה, עיקר העניין זה יין, לא שוקר יין, ועל זה הוא צריך להביא קורבן. למה? אמרו חכמים, לא דייך מה שאסרה התורה, לא מספיק יש בתורה דברים שאסור, אתה גם ממציא איסורים חדשים, אלא אתה אוסר עליך דברים אחרים. ועל עניין זה וכיוצא בזה, אמר שלמה המלך, אל תהי צדיק הרבה.
עזוב, אל תהיה יותר צדיק מה שהשם ביקש. השם אמר, זה מותר, זה... חזל אמרו לחכות 6 שעות בין חלב לבשר, אכלת בשר 6 שעות, אל... עזוב אותך, אל תהיה טענה. אני לא עכשיו שבוע לא אוכל גבינה. למה? אכלתי בשר, עד שזה לגמרי לא יצא מהגור. כל ההמצאות שאנשים ממציאים בימינו, כן? ואל תתחכם יותר, כן? למה? תשומם. אל תהיה יותר, איך אומרים בארץ? חכמולוג. באנגלית זה נקרא wise guy. אל תתחכם, כן? ממש עוד 5 דקות ומסיימים. הדרך הישרה באדם שיהיה נקי בכל ענייניו. הנקיות זה גדר של מעשים טובים. התלבש בגדים בינוניים. חליפה רגילה, 100-200 דולר, זה נראה יפה, מכובד. בסדר, נעליים, אני יודע מה, 100 דולר, 150. בסדר, מכובד. לא צריך נעליים מזהב, כמו הראפר הזה שבא למסיבה בפלורידה עם נעליים של 150 אלף דולר וחצי מיליון דולר שרשראות. לאיזה בוחרי אחד שהזמין אותו. יהודי נורמלי מתלבש ככה, בחייך. אפילו אתה מיליארדר, תלבש כל מיני שרשראות, מה אתה? אלא מה? תלבש בגדים בינוניים, לא הכי גרועים ולא הכי טובים. סביר, ממוצע. עניבה 10-20 דולר, בסדר, מה צריך? עניבה של 300 דולר, מה אתה מטומטם? לא חבל לשרוף את הכסף, הרי יש אחד בעולם שידע להבדיל בין העניבה הזאת לזאת? סתם טיפשות. משלם פי 10 על עניבה. תן את הכסף הזה לעניים שאין להם מה לאכול, פי מיליארד יותר מצווה. מה זה? אז עניבה יש בה מצווה בכלל? אז אומר, שלא יתלבש במלבושים של מלאכים, אתה לא מלך, שהכל מסתכלים בהם. חייב למשוך תשומת לב, חייב. היום פגשתי איזה בחור אחד, לא דתי, חילוני, נחמד איש, בחור נחמד, עדין נפש כזה, יש לו כזה זקן, של תא איש, אבל רציני, ככה. שאלתי אותו, מה הסיפור של הזקן הזה? לא יודע איך היה לי אומץ. ברגע של קירוב כזה, אמרתי לו. אז הוא אומר שהוא השאיר את זה פעם אחת, והוא בא לי להוריד את זה, ואמרו לו, אל תוריד, זה יפה. אופנה חדשה. כמו קיר כזה, יורד לו פה. שומעים? בקיצור, רבותיי, דרך אגב, אין ביהדות זקן גותי. זה המצאה של הגויים. מי שעושה זקן כזה רק מעל הזה, או זקן טייש, או צמות, או כל הדברים האלה, זה... עבירה מדאורייתא של בחוקותיהם לא תלכו. אותו דבר מי שעושה כאן קרחות ופה קרבולות, או קוקו, או כל מיני בלוריות יורדות, כל הדברים האלה זה איסורים מן התורה, של בחוקותיהם לא תלכו. כמו אלה שעושים מוהק, מוהק. ראיתם את המוהק עכשיו? זה מאוד באופנה, אני רואה הרבה כאלה מטורללים ברחובות, עם כאלה קוצים פה באמצע, ככה, נראה לא יודע מה. זה גם כן, זה כל זה איסורים מדאורייתא, מה אתם חושבים? כל הגילוחים האלה, כל מיני דברים, השם ירחם. שומעים? שבוע אחד שהייתי בארץ, בא אחד, מראה לי על היד, שם השם, י' ק' ו' ק' בקעקוע. לך עכשיו, אתה רוצה להוריד את זה עכשיו. לך תוריד את זה עכשיו. לא, לא, אני חושב שזה האלוקים, אלוקים עם ה'. שם אלוקים. פחות חמור, יותר חמור זה י' ק' ו' ק'. אלוקים עוד על ידי גוי אפשר בשינוי שיוציא את זה, הגוי, שיוריד אות, היום אות אחד, מחר, לא יודע. יש לזה תשובות בהלכה. שומעים? אבל איזה אדם הולך עושה את שם השם קעקוע על הגוף שלו. עכשיו הוא נכנס עם זה לשירותים. קצת מחשבה אין לאנשים שכל אפילו לחשוב. טוב, איך אומרים? לפעמים אדם בלי תורה הוא מאבד צלם אנוש. הרבה פעמים אתה רואה אנשים שחוזרים בתשובה ואתה רואה מה הם היו פעם, אתה נבהל. אתה אומר, וואו, איך הוא ידרדר לכזה שפל? ותראה אותו איך היום הוא אלם חמודות. סיפרתי לכם פעם על הגוי הזה שבא להתגייר, וכל הגוף שלו קעקועים, באצבעות, בצוואר, כל הגוף קשקושים, מכף רגל ועד ראש, לא ישאיר אור. אמרתי לו, תשמע, אני לא יודע איך נעזור לך להתגייר. מצד אחד הוא כבר שומר מצוות, הכל, אוהב את השם, באורות. אמרתי לו, זה גזר דין מוות אם נגייר אותך. יהיה לך ילדים יום אחד, תבוא לישיבה, הילדים שלך יתביישו שאתה אבא שלהם. ילדים דתיים יהיו בישיבה, תבוא להם כל הקעקועים. אמרתי לו, אתה יכול לשלוח לי תמונה שלך בלי חולצה? ואגיד לו, עכשיו תוריד חולצה ליד אנשים פה. שלח לי תמונה, שלח לי תמונה.
צלב ענק, כל הגב שלו, יושקה ככה על הגב שלו. אז אנחנו נגייר אחד כזה, יבוא למיק וכל החסידים יברחו להוואי. מרוב פחד. מעניין שאחד הדיינים עוד היה מתלבט. אמרתי לו, אתה מסתכל מבחינה הלכתית. מבחינה הלכתית, מותר לגייר אותו. נגיד, אם היה יהודים כאלה קעקועים. מה, הוא מפסיק להיות יהודי? הוא נהיה יהודי, הוא נהיה שומר שבת. אמרתי לו, אבל אתה לא מסתכל על התמונה החברתית, הסוציולוגית. עכשיו נגייר אחד כזה, הוא לא רואה את כל התמונה. הוא לא יודע שגם ככה בתור גר צדק יהיה קשה לו מאוד להכניס את הילדים שלו לישיבות. גם בלי כל הקשקושים האלה. עכשיו הוא יבוא לרעיון בישיבה, להכניס ילדים לישיבה. איזה ישיבה תקבל את הילדים שלו? ימצאו לי אחת בעולם. אין לו בכלל אפשרות עכשיו עם כל הקשקושים האלה אי פעם להיות יהודי קשורה. לא כואב הלב. וגם אי אפשר להוריד את זה. זה צריך 100 שנה להוריד את הקשקושים שלו. לא כאלה כל כך הרבה. מורידים פה קעקוע, שם. זה, אני אומר לך, כל הגוף מקושקש. כל הגוף, אנשים משלמים אלפי דולרים, זה כואב גם, הבנתי, לעשות את זה. וכל הגוף קשקושים מכוערים. כמו הילדים בגן שמקשקשים על הקיר. להוריד זה יותר כואב מלהסיד, אתה יודע. שמעתי שיש משחות היום, אבל זה גם לוקח הרבה זמן. לייזר זה כואב, הבנתי. טוב, רק ממש נסיים. אז אדם צריך להיות, צריך בינוני, לא למשוך יותר מדי תשומת לב, להתרחץ כל יום, לא להיות שומני, לא לעשות סגנים מוזרים, לא עגילים, לא כל מיני דברים שמרחם. היום בארץ כל בן אדם שני עם ג'ינסים, עם חורים, כמו הומלסים. פעם הומלסים ככה היו לבושים. היום כל אדם נהיה הומלס. וזה נהיה אופנה, ועוד משלמים על זה כסף. שומעים? איזה חורים, כל הברך בחוץ, כל הרגל. נורא והיום. ג'ינס שלם עולה נגיד, אני יודע מה, 100 שקל. עכשיו עושים בו כמה חתכים, חורים, עושים כמה חורים, 400 שקל. אתם מבינים את הטמטום או לא? מי שלא מבין את הטמטום, השם יעזור לו. וגם השולחן שלך תמיד יהיה נקי, והמיטה שלך נקייה. תדבר בניקיון, תתנהג בניקיון, ניקיון כפיים, כמו שמצינו בהלל הזקן, באמצע היום הוא הלך להתרחץ, ואז היה קשה להתרחץ. היו צריכים להביא עצים, למלא אמבט, להביא מים מהנהר. לא כמו היום לוחץ על כמה כפתורים ויוצא לך מים חמים. תלמידים היו עוקבים אחריי, אומר, אני הולך לעשות מצווה. הוא אומר, איזה מצווה? אומר, להתרחץ. אומר, מה? הגויים שוטפים את הפסלים, את האלילים. יש דיוקן של מלך. היו עושים פסלים של מלכים, שיזכרו איך הם נראו, כן? לא היה תמונות כמו היום. אז היו מפסלים. אז עכשיו פעם בכמה זמן זה היה מתלכלך, נכון? אז היו באים, שוטפים את זה בכזה כבוד. אומר, אלה חתיכת אבן שוטפים של המלך שלהם, שהוא מלך בשר ודם. ואני שנבראתי בצלם אלוהים, בצלם אלוה, בצלם אלוקים ברא אותו, נכון? את האדם. אז אני לא אשמור על הגוף שלי, למרות שבאמת האמת, מה שכתוב בצלם אלוקים, זה הכוונה מבחינה רוחנית, לא שלהשם יש גוף, אף, עיניים, הסברתי את זה פעם, כן? טוב, הגאווה היא רעה, הוא יבזה אנשים בליבו ובפיו, כולם קטנים ופחותים בעיניו, הוא מעלל ומשבח את עצמו ללא הפסקה, הוא סובר שהוא הכי חכם, הוא אף פעם לא יודע על האמת בגלל הגאווה, כי להודות על האמת זה להשפיל את עצמך, והוא לא מסוגל לעולם להוריד קצת מהגובה שלו. הגאה לעולם תמיד יחזיק טובה לעצמו. הכל בזכותי, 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 הכל בזכותו. ומכך, מתוך כך לא יתרח על התורה ולא יחוש על כבוד שמיים, רק מעניין אותו הכבוד שלו, לא אכפת לו שיישרפו כל עם ישראל. העיקר הגאווה שלו, כן? רק שיודו לו שהוא אדם טוב וחכם וזה, ובזכותו וכו', כן? ובזה יש לו די ותמיד הוא שמח במכשול חבריו. אם אחרים נכשלים הוא שמח. איזה יופי, נשארתי מקום ראשון. טיפש. זה בנים של השם. אם נכשלים השם מתעצב. הלוואי שיצליחו ויעברו אותך ויהיה להשם עוד יותר בנים צדיקים. מה אתה חושב על עצמך? הוא מתכבד בקלון חבריו. דרך אגב, אחד הדרכים לדעת איזה דרשנים הם לשם שמיים ואיזה דרשנים הם לצורך הכרס והכיס והכבוד, לראות איזה דרשנים מסוגלים לשבח דרשנים אחרים. יש דרשנים בחיים
30, 40, 50 שנה בחיים לא ישבחו דרשן אחר. לא משנה, הם יודעים, אפילו יחזיר אלפים בתשובה, לא יגיד מילה טובה עליו. ויש דרשנים הפוך, מפרגנים, עוזרים, רוצים שהצעירים יצליחו. למה? אומר, מה אני עושה בשבילי? מה? זה הכל למען השם הרי רוצה שיהיה כמה שיותר ידברו תורה, כמה שיותר יבואו לשיעורים. אז אם לא אני ממלא, שהוא ימלא. מה זה משנה? בצבא זה משנה איזה חייל הרג את המחבל? בסופו של דבר, אם לא אני, אז שהוא יהרוג. אם לא הוא, אנחנו שנינו נמות. זאת אומרת, כולנו יחידה אחת. מה זה משנה מי ירה כרגע? זה מערכת אחת, כמו בצבא, חיל אוויר עוזר לשריון ולרגלים ולמודיעין. אם יתחילו להריב ביניהם מי ייקח את היוקרה, כל הצבא יקבר חי. וזה הרבה פעמים דרך לדעת ממי צריכים להתרחק. כי יש כאלה שהם סיטרא אחרא בהתגלמותה. צריך מאוד להיזהר. אפילו שהם קצת יודעים לדבר, וזה צריכים מאוד להיזהר מהם. למה? כי אתה תראה שבחיים הם לא יעזרו לדרשן אחר. בחיים לא. אני כבר לא מדבר על לבזות אחרים, ולהוריד אותם, ולדבר נגדם שלא יוכלו לדבר יותר. אני כבר לא, בהנחה והם אנשים קשרים, כן? סתם מתוך קינה, זה כבר בכלל אין על מה לדבר. לכן, הוא אומר לך, תמיד הוא מתכבד בקלון חבריו. על ידי שהוא מוריד אחרים, הוא מעלה את עצמו, ככה הוא מרגיש. וזה אחד מ-24 דברים המעכבים את התשובה. אחד מ-24 דברים המעכבים את התשובה. זאת אומרת, אם אתה רוצה לחזור בתשובה, כל עוד אתה מתכבד בקלון חברך, זאת אומרת, אתה מרגיש טוב שאחרים לא מצליחים בדת, או שהם פחות ממך, או שנכשלים בלימוד, או שיורדים מן הדרך, העיקר אני יותר טוב. שומעים? יש כאלה, הבן שלהם ירד לתרבות רעה. שהם שומעים על הבן של עוד מישהו שירד לתרבות רעה, במקום לפקוט שבעתיים, הם שמחים, יש להם הקלה. טיפש. עד עכשיו השם איבד ילד אחד, עכשיו איבד עוד ילד, מה אתה שמח? זה עוד יותר לפקוט. אבל איזה מין נחמה יש פה? שעוד אחד נקבר מסכן והלכה נשמתו לעזאזל? איך הוא מתנחם בזה בכלל? זה פשוט לא נתפס בשכל. המתפאר בחוכמתו ובמעשיו שאין בו. מילא היה בך ואתה מתגאה, זה one thing. זה גם אסור, במובן. אבל אחד שהוא ריק, זה עליו נאמר, בגמרא מי יודע איזה משפט נאמר עליו? איסטרה בלגינה, קיש קיש קריה, יפה מאוד. אחד שכלי ריק, כלי ריק שמים בו פרוטה אחת כמה רעש, הוא עושה קופה צדקה כמה רעש. אם זה מלא בשטרות של 100 או אפילו במטבעות, מלא מלא מלא, יש פה מאות שקלים. תכניס מטבע אחת, אז תראה כמה רעש הוא עושה. אדם ריק מתוכן עושה הרבה רעש. אדם חכם גדול לא צריך להשוויץ, אני לא צריך להוכיח את החוכמה שלי לאף אחד פה, כן? ככה הוא מבין, אבל אדם שהוא ריק מתוכן, הוא מנסה לחפר על הריקנות שבו על ידי רעש וצלצולים. כן? או שיש לו איזה חבר מהעיתון שיכתוב עליו כל שבוע כתבות שהוא גדול הדור. ככה זה עובד היום. המתפאר במשהו שאין לו, אין מידה רעה יותר ממנה. זאת אומרת, מילא היה בך עוד משהו, מבינים איפה זה בא, אין בך לא כלום ואתה עוד מתגאה. שומעים, וכל עבודת אלוקים היא אך ורק לצורך עצמו. משום מה הוא נהיה רע ודתי וזה, למה? הכל כדי להדיר את עצמו, מה? שם זה, איך אומרים? By the way. ויעשה הכל, שומעים, לצורך עצמו. אבל האמת היא שהוא צריך לעשות הכל למען השם. דקה אחרונה להיום, כל אויב שיש לך, פעם תביס אותו, פעמיים, שלוש, אחרי שלוש פעמים הוא עוזב אותך. הוא לא נלחם בך לנצח. השטן, היצר הרע, אף פעם לא עוזב אותך. 100 פעמים ניצחת בניסיון, פתאום הוא בא לך בדרך אחרת ומפיל אותך. על זה אמרו חז"ל, אל תבטח בעצמך עד יום מותך. ביום האחרון עוד אתה יכול להפסיד את הכל חס ושלום. וראינו דוגמאות, יוחנן כהן גדול, 80 שנה שימש בקודש, ובסוף ירד מן הדרך. היצר הרע תמיד ירמה אותך בכל מיני תחבולות ויביא לך את כל התירוצים למה זה מצווה. מותר, אל תדאג, זה עכשיו עת לעשות להשם הפרו תורתך, לשם שמיים, קידוש השם, כל מיני סיפורים. צריכים להיזהר מאוד.
אסור לעולם להתחנף לרשעים. אל תוריד את עצמך או את התורה כדי למצוא חן בעיני רשעים. השם לא סובל חנפנים. כת חנפנים אינה מקבלת פני שכינה. לכן רבותיי, צריכים למצוא חן בעיני השם ולא בעיני כל מיני כופרים וכל מיני מחללי שבת וכל מיני גנבים וכל מיני נואפים. אין מה למצוא חן בעיניהם כלל, וודאי לא להתחנף אליהם. אלא מה? אך ורק למצוא חן בעיני השם ולכבד את לומדי התורה ואת החכמים הגדולים ולרוץ לשרת אותם. יש רב גדול, צדיק, רוץ, כבוד הרב, מה לעשות בשבילך? תן לי, תזרוק עליי, תפיל עליי, יש לך סידורים? יש לך איזה חשבונות לשלם, משהו, דברים, ללכת לשוק? תן לי לשמש אותך. אם אני לא נהייתי תלמיד חכם, לפחות אני אהיה שרת של תלמיד חכם, תיקח אותי איתך בעולם הבא. ואחר זה עובד, רבותיי. מי שמכבד תלמידי חכמים, ממלא את גרונם ביין, ממלא את כיסם בכסף, זוכה שקודם כל בנותיו התחתנו עם תלמידי חכמים, וזוכה שהשם אוהב אותו. למה אני מכבד את החכם? בגלל העיניים היפות שלו? אלא בגלל שהוא אוהב את השם, והוא מסר את נשמתו ואת נפשו להשם, אז לכן אני מעריך אותו. מה אני אעדיף? כדורגלן? למי אני רץ להצטלם? עם רב גדול לנשק לו את היד, או עם איזה כדורגלן שיודע לבעוט בחתיכת סמרטוט? מי הגיבור? מזה שרואים מי הגיבור שלך, יודעים מי אתה. אדם שמתלהב מספורטאי, כל הכבוד לו. זה מראה מה יש לו בפנים. אדם שמתלהב מחכם גדול בתורה, בגמרא, זה מראה מי הבן אדם. אחת שמתלהבת מדוגמנית, זה מראה מי היא. אחת שמתלהבת מרבנית קדושה וצנועה, זה מראה מי היא. מבינים, נכון? מובן. ויש גם גאווה שהיא מעולה, ובזה סיימנו, במשפט אחרון. מי יודע איזה גאווה היא טובה? שימו לב, הגאווה במעלת החוכמה שרכשת, עמלת הרבה, יגעת ומצאת, תאמין, כי אם בזאת התעלל המתעלל, השכל וידוע אותי. הדבר היחיד שאתה יכול להרגיש טוב וגבוה, שזכית להכיר את השם, ללמוד תורה. ללמוד הרבה איך השם חושב, מה הוא אוהב, מה הוא שונא, כל הדברים האלה. וחס וחלילה לא להיכנע לרשעים. אם רשעים מבזים את התורה או מדברים נגד, להשיב להם מנה אחת אפיים. כמו שכתוב בהגדה, עקה את שיניו. רשע, מה הוא אומר? לא חס וחלילה להתחנף אליהם, למצוא חן בעיניהם. פרעה דיבר נגד השם, השם קבר אותו. נבוכדנצר, השם קבר אותו. סנחריב, גוליית, כל הגיבורים האלה. מי זה השם? מי יכל נגדי עד היום שהשם יציל את ירושלים? ככה הם אמרו. והשם קבר אותם אחד אחד. ואם בכל זאת הגאווה מתגברת עליך, תמיד תזכור שבאת מטיפה שרוחה של זרע, ואתה הולך לקבר ושם יאכלו אותך התולעים והנחשים, ומי אתה ומה אתה, ובסוף הקדוש ברוך הוא ידון אותך על כל רגע ורגע, אז מה אתה מתגאה? כל הגאווה הזאת חולפת ברגע, היא כלום לא מביאה, רק אויבים יהיו לך, כמה שתתגאה יותר, יותר יסנו אותך. בניך, אשתך, שכנים, כולם יסנו אותך, ובתקנה, כל מקום. למה? אנשים אוהבים ענבים. שימו לב, גאוותן שונא גאוותן, גנב שונא גנב, רוצח שונא רוצח, עצלן שונא עצלן. עובדה, הם מדברים נגדם. תראה עצלן, אוף, איזה עצלן, זה לא זז, אוף, לא סובל אותו. למה? כי הוא עצלן, והוא עוד יותר עצלן. שונא אותו כי הוא גנב, והוא בעצמו גנב. הוא גם נוכל, אבל הוא שונא את הגנב. גאפתנים שונאים גאפתנים הכי הרבה. למה אתה לא סובל אותו? איזה גאפתנו? ומה אתה? מובן? וזה סיימנו להיום, סיימנו את כל הפרק של גאווה. בשבוע הבא, בעזרת השם, נדבר על ענווה, שזה ההפך מגאווה. מה המעלה של אדם ענו? בתפילות, בחיי היומיום, בעולם הבא. ואם יישאר לנו זמן, נתחיל גם את מידת הבושה, שזה אחד הדברים הכי חשובים שאדם צריך ללמוד את זה יום ולילה, כי בושה
בלי בושה אתה אבוד. חייב שיהיה בך מידת הבושה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמין.